למכור את הקפה שנייה כנגד יצחק אבינו עליו השלום. אתם לא יודעים כמה גדולה מצוות צדקה, שחכמים אמרו צדקה תציל ממוות. כל אדם שהוא תורם למען המקום המרכזי הזה, למען הקהילה היקרה הזאת, בעזרת השם יזכה לישועות ונחמות גדולות גדולות. אנחנו גם כן כאן, אני רואה פה גם הרב ישראלי מגיע, יש לנו זכות מאוד מאוד גדולה שהרב משתתף איתנו כאן. נקבל אותו בברכת ברוך הבא. הקהילה הזאת שכל מגמתה להביא קדושה בתוך ביתנו, כל מגמתה שנעשה קידוש שם שמיים ברבים, לא רק שזה זכות להתדבק באפר רגליהם של מנהיגי הקהילה, לא רק שזכות להיות יחד עם הרב וללמוד ממנו ולהתפלל יחד איתו, אלא שהוא עלול לעשות מזה קידוש השם וגם ציבור, גם צירוף דעות, אנשים שיחיו יחד, אנשים שיעשו ויפעלו יחד. אין כזה, אין לקדוש ברוך הוא בעולם שמחה כזו. אז אני מברך אתכם, מאוד מאוד אני נהנה כשאני בצילו של הרבי קייס, אדם תמים וחסיד, אדם שפועל רק לשם שמיים, רק שהקדוש ברוך הוא שירבה קדושתו של הקדוש ברוך הוא בעולם. לזה באתי ולזה רציתי להשתתף, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו חיים ארוכים, כבוד, וכל אחד שמשתייך ובא לחסות בצילו, בצל הקדושה של התורה, שזה כל מגמתה של הקהילה הזאת. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם כולכם, אתם ובתיכם, בחיים ארוכים ונחת ופרנסה וכל טוב סלע, אמן. אמן. קהל קדוש ונכבד, ידוע שיש מצוות עשה מן התורה לכתוב ספר תורה, שנאמר ועתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל שמע בפיהם. הרמב"ם מונה את המצווה הזאת אחת מתרי"ג המצוות. הפלא שבו היא מצוות עשה מן התורה שאין לה ברכה, לא מברכים על כתיבת ספר תורה. הרבה אחרונים דנו מה הטעם שלא מברכים על כתיבת ספר תורה. היו שרצו לומר מחמת הקושי מתי לברך, האם מברכים בתחילת הכתיבה או נברך בסוף הכתיבה. ובאמת הגמרא אומרת שכל המגיע אות אחת בספר תורה כאילו כתב לכל הספר, אז היה ראוי להניח את כל הספר, וכשמשלימים אותו מי שכתב את האות האחרונה היה צריך לברך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על כתיבת ספר תורה. כן, מוריי ורבותיי, ברוך השם זכינו ליום נשגב. זה הזמן שרבותינו הפליגו בשבח של כל המכניס ספר תורה בזמן הזה סמוך לחג השבועות, כאילו מקריב קורבן מנחה חדשה להשם. ביום שקבענו את ההכנסה, ברוך השם, תראה אפילו איזה סייעתא דשמיא יש לנו, איזה יום. צריך לזכור שהזמן הזה ביום מתקדש יום ה-50, חג השבועות, זה הזמן שעם ישראל נכנסים בברית נישואים עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא קשר של דבקות. ודבק, כמו שיש דבקות בין איש לאשתו, ככה הקשר שלנו ככלה לקשר עם הקדוש ברוך הוא כחתן, זה קשר של דבקות, קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא. הזמן הזה, מוריי ורבותיי, הזמן של מעמד קבלת התורה, מעמד הר סיני, הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא שהוא כחתן ואנחנו ככלה, השטר התחייבות שלנו זה הכתובה,
כמו שיש בין איש לאשתו הסכם ממוני, זה נקרא obligation, כן? זה שטר ממוני, שטר התחייבותי בין איש לאישה, ככה הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, השטר ההתחייבות שלנו זה התורה הקדושה. התורה הקדושה היא הכתובה. וקראנו עכשיו פרשת בחוקותיי שחתמה את ספר ויקרא, שהקדוש ברוך הוא אומר והיה אם בחוקותיי תלכו. יש לנו הבטחה, הוא נתן דיש את בציר, הרבה ברכות התורה מבטיחה לנו. ושכבתם ואין מחרית, והשבתתי חיה רעה מן הארץ. זה דברים שהוכיחו את עצמם, מוריי ורבותיי. חזקיה המלך בזמן שסנחריב יימח שמו צר על ירושלים, נסו לתאר לעצמכם מעצמה אדירה כמו שנגיד עכשיו ארצות הברית, מעצמה אדירה כמו ארצות הברית, אנחנו נמצאים כאן, כן, מעצמת על ביחס למדינות אחרות. תקחו לכם מדינות מפגרות באפריקה, סודן, ארצות הברית צרה על סודן. אני מדבר יחסי כוחות. סנחריב צר על ירושלים, כולם, זה היה ערב פסח, כולם בפחד, בחיל וברעדה, לא יודעים מה לעשות. באים לחזקיה המלך, ענק שבענקים חזקיה המלך, היה ראוי להיות המשיח. באו, אדוני המלך, מה עושים? אמר להם, כל אחד ילך, יקריב את קורבן פסח, הכל כרגיל, החיים כרגיל. הוא ידע, חזקיה המלך, מוריי ורבותיי, שהוא קיים במלואו את שטר ההתחייבות, שטר הכתובה, את השטר שהתורה הקדושה אומרת וקובעת, והיה אם בחוקותיי תלכו ושכבתם ואין מחרים והשבתי חיה רעה מן הארץ. זה מה שהוא פנה לקדוש ברוך הוא, חזקיה המלך, אמר לו אני קיימתי את שלי, תקיים את שלך. סנחריב, מוריי ורבותיי, חזקיה המלך בכלל זה לא, מסתכל עליו צוחק, אומר לו יתוש דמה, מה אתה, על מי אתה מתרומם? זה כוח התורה הקדושה, מוריי ורבותיי. זה ששומרים את מצוות השם, הולכים בדרכי השם, ממילא אין שום פחד. מיד כתוב ויצא מלאך השם ויח במחנה אשור 185,000 ראשי גייסות, כולם חלע במכה החזורית. נו, זה מקרה שכתוב לנו בנביא במפורש, דברים שיכול מעל הטבע, דברים שאנשים לא מבינים אותם. היסוד של הביטחון, מוריי ורבותיי, וזה שהאדם צריך לדעת שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא גם על דברים שהם לא נראים טבעיים. זה החוכמה, זה הכוח בביטחון. קנייני התורה נלמדים בפרשת במדבר. אדם ששם את עצמו כמדבר, מה זה מדבר? מדבר זה ניתוק מהחומריות, ניתוק מהתאוות של החומר. רבותינו אומרים, תראה קל ללא משתמע, שהחומר משמיע לי את קולו, אותו אני שומע, את קול השם אני לא שומע. זה לא הולך ביחד, רבותיי. או שאני שומע את קול השם, או שאני שומע את קול החומר. מעמד הר סיני, מוריי ורבותיי, זה היה מעמד אדיר. כותב הרמב"ם בהלכות יסודי התורה בפרק 8, מעמד הר סיני זה היה מעמד שלעולם לא יוכל שום אדם להתכחש למעמד הזה. זה היה מעמד שכולם ראו, ראתה שפחה על הים אשר ראה יחזקאל בן בוזי הכהן. דרגה עצומה. אנחנו נמצאים בחצי הדרך, לצערנו הרב זה הגלות האיומה, החשוכה, האפלה, קשה לראות את האמת. בחצי הדרך רבותיי אנחנו נמצאים, ממעמד הר סיני שהיה, שיוביל אותנו למעמד הר סיני העתידי, ששם זה לא ייפסק, יישאר לעד ולנצח נצחים. מי שיעמיד את עצמו בדרך הזו, בעזר השם יזכה לראות באור הגנוז.